יופי. יאללה, בוקר טוב, יום שישי, בלי יותר מדי, התחלנו חימום, גו. קדימה, קדימה, שנספיק לנצל את היום הזה, ידיים עולות למעלה, גם מי שרצה עושה חימום, הנה הגעתי ליד, אפשר לשבת, ולמעלה, והורדנו, ולרדת, עוד פעמיים למעלה, ולהוריד, פעם אחרונה למעלה, ולהוריד, ולסובב כתפיים, נעבוד כוח יפה היום, עוד אחד, ושכמות לאחור, וחזרה. פעמיים, יד אחורה. עוד אחד כל צד. מצד לצד, ידיים. עיסוק קל ברגליים. וידיים עולות למעלה, ולהוריד. למעלה, 4 פעמים. עוד אחד. ולפתוח, לסגור ידיים. עוד אחד. והורדנו לנער, וברך, קדימה. 6 סיבובים, החוצה, תמיד טוב גם אחרי ריצה. עוד אחד. צד שני אותו הדבר, 6 סיבובים, להרים ברך, פתיחה החוצה, ולהוריד. דרך למעלה, גב ישר. ולאחור, אין זמן, עוד אחד כל צד, איזה כיף, ולנער רגליים, עיסוק אצבעות פונות החוצה, ומצד לצד. ארבעניות שמאלה, להישאר, קטן וקל, וארבעניות, רגל ימין ישרה. בדרך האמצע, לעבור מצד לצד, שוב, הנה יצאה השמש, וארבעניות, ולהסתובב. אמצע פה, לרדת, וכתף פנימה. יופי, כולן מכירות. מי שהצטרפה השבוע לאט יחד איתי. אמצע, לצמצם פיסוק פעמיים, הסתובבתי ואנחנו מתחילות לקמר את הגב, פה, ולחזור עצם הזנב למעלה, ושוב, לקמר את הגב, ולחזור, ברכיים כפופות לא זזות, עוד פעמיים, לקמר, ולחזור, עוד אחד, לקמר, ולחזור, ואנחנו עולות עד למעלה, התחלנו 3 סיבובים, go, 20. זה יהיה 10. 20 ברכיים, איזה כיף לחזור. וסקווטים, בוקר טוב למי שהצטרפה, יום שישי. 10. 8, 9, סט שני, התחלנו, גו. 10. 2. סקווטים. 10 מאחורינו. לא צד שני. שלישי, גו.
ברכיים. וסקווטים וסיימנו 20. 10. 7, 8, 9 ו-20. אוקיי, שתו מים. בוקר טוב, זה כיף לחזור אחרי הרגשה של סמרטוט כמעט 5 ימים. יאללה, מים. טוב, אז יקירותיי, אני נשארת עדיין עם ארוך, עדיין לא ממש התחממנו, ואנחנו מתחילות, יש לנו שיווי משקל וכוח, כמובן, כמו כל התחלה. אז הנה, אז אני מרימה אתכם. יופי, אנחנו עומדות, מה שאתן צריכות לראות זה את החלק הזה, זהו, כפות רגליים לא מעניינות. אנחנו עומדות בפיסוק ברוחב האגן, אוקיי? עכשיו, אנחנו מעבירות משקל, מנתקות את הרגל, ביום רביעי היה לנו את התרגיל הזה, אוקיי? מה שעכשיו אנחנו עושות זה את התרגיל הזה, אחורה, חזרה, כף רגל בפלקס, הרחקה וחזרה, אוקיי? יש לנו פה 2 תרגילים בעצם בכל חזרה. פה והרחקה. הרגל השמאלית כפופה והימנית עובדת. עובדות כוח, ישבן, ירך, וכמובן שרירי הבטן. אגב, מי שעשתה את האימון של יום רביעי, יש מצב שהיא הרגישה יום אחרי את שרירי הבטן. גם מתרגילי הבטן, אבל גם מהתרגיל שיווי משקל שעשינו. הרבה אלכסונים היו שם. ושמור שיווי משקל על הצד, עקב בפלקס כל הזמן, אחורה חזרה, ועל הצד. הגב לא זז. כוח. חיזוקים. טוב למי שרצה. ולכל השאר כמובן. עוד 4. למעלה, אנחנו מרגישות את החלק הזה, ואפ. כמה? אפ. לאחור חזק, ואפ. ולאחור, ולהעביר משקל צד שני, אותו הדבר. כף אל כף, ומי שקשה, ידיים נפתחות לצדדים, אבל אנחנו כבר לגמרי במצב הזה. עקב ישבן פה, הרמה, ועקב ישבן, והרחקה. להחזיק בטן. והרחקה. איזה שקט. טוב מאוד. עוד 4 כאלו. פעמיים. וואו, מרגישות ממש את הישבן. עוד 1. ולרדת. טוב מאוד. אז אנחנו נשארות עכשיו פה. אני לוקחת, אני אקח פה כדי שתראו. אנחנו לוקחות את הרגל הראשונה שעבדה, כף רגל בפלקס, אבל אנחנו מכופפות אותה ל-90 מעלות פה, אוקיי? זהו. עכשיו יש לנו ככה. עקב ישבן, הרחקה. עקב ישבן, הרחקה. שימו לב, אני ממש לא מגיעה עם העקב לישבן, אבל אתן כמה שאתן יכולות, אוקיי? אנחנו עובדות על החלק האחורי, יפה ממש. ממשיכות. ועקב והרחקה, כף רגל בפלקס. והרחקה. מרגישות את הרגל המייצבת. והרחקה, הגוף נוטה טיפה קדימה. והרחקה. שוב. לאט לאט אנחנו מתקרבות לישבן. והרחקה. יופי.
פעמיים. הרחקה, עוד אחד אחרון. הרחקה וחזרה. צד שני אותו הדבר, אני מולכם, ממש מרגישות מתחת לישבן, אנחנו מנתקות את הרגל, כף רגל בפלקס, אני גם מסתובב פה כדי שתראו, והתחלנו, ולאחור, אוקיי? שמור על שיווי משקל, ואחורה. יופי. עקב ישבן, כף רגל בפלקס, קורדינציה, וממשיכות. ולהפסיק. עוד 4. אורה. ו. אחד. אחורה ודי. טוב, יאללה, חממתי, אנחנו ממשיכות. בואו ניקח את משקולות הידיים אלינו. מי שרוצה לשתות מים, מי שאחר ריצה ארוכה, שתיקח כמה לגימות. אמרתי לכם, אנחנו צריכות לנצל את השיעור כדי לזכור לשתות. יאללה. טוב, אז אנחנו לוקחות את שתי המשקולות. הופה. אוקיי? זהו. מה שאנחנו עושות עכשיו, אני מתרחקת קצת כדי שתראו. אנחנו לוקחות את רגל ימין, אחורה, אצבעות בלבד על הרצפה. אנחנו בפיסוק קל ברגליים ברוחב האגן. ועכשיו יש לנו שני תרגילים, אוקיי? זה עובד ככה. אחד פה, אחד פה. אנחנו כל הזמן עם הרגל במצב הזה. אל תתחילו עדיין עד שתהיו בטוחות שאתן עובדות נכון. אחד, לרדת פה, עלינו, אחד פה, אוקיי? יש לנו 12 חזרות כאלו, התחלנו, גו. ישבן זה שמוביל את התנועה, למטה, לעלות, כפיפה, ו... בדיוק. לעלות. עוד 4. כל הלייב רצו בבוקר. איזה כיף, מוכשרות. ו... פעמיים. עוד 1. יופי. אוקיי, עכשיו אנחנו נשארות פה ורק יורדות למטה כשאנחנו עושות שני צעדים עם הרגל האחורית. זה אומר 1, 2. 1, כל הזמן על כרית כף הרגל. 2. הרגל הקדמית בעצם עובדת, אוקיי? הרגל האחורית חוזרת, אבל היא לא קרובה בכלל לרגל הקדמית. ולמטה עלינו, אחורה. ולמטה, בדיוק. עקב למעלה כל הזמן. לשמור על שיווי משקל. ולאחורה. יהיה. פה, עלינו, ואחורה. עוד 4. פה, עלינו, אחורה. 3. ואחורה. בדיוק. 2. ואחורה. אחרון. למעלה, אחורה, ודי, ולהחזיר את הרגל ולנער את הרגליים קצת. אנחנו לוקחות את הרגל השנייה וכבר מתחילות. רגל אחורה, אוקיי, קפיץ. ברכיים, התחלנו 12. פה, אפ, ידיים. למטה. ו...
הכאב לא יורד. שמה. אחרון. יופי, ואנחנו מתחילות, גו. 1, עלינו אחורה. 1, עלינו ולאחור. 1, עלינו ואחורה. יופי. כוח ולאחור. רגל המייצבת עובדת. חזק, אחורה. ממש צעד קטן. אחורה. זה לא לאנג' אפילו. פה. ולאחור. כל הזמן ישבן אחורה. בול. למטה. לשים לב לברכיים, לא לפתוח אותם יותר מדי לצדדים. פה. ואחורה. בואו ניקח עוד 4. למטה. עלינו. אחורה. עוד 3. דאון. אפ. אחורה. ופעמיים. דאון. אפ. אחורה. עוד 1. דאון. אפ. אחורה. ודי. נעלה רגליים. תנו להם לנוע קצת. ורק הידיים. לסובב פה. ברכיים כפופות. גו. 15. לנשום. עוד 5. אפ. עוד 1, ואנחנו מורידות משקולת 1 למטה, אוקיי? נשארות עם משקולת 1 ביד ימין. זהו. יאללה. אוקיי. יורדות. פה. מרימות. אם באימון הקודם היה לנו רק הרמה והורדה, כאן יש לנו יד אחורית, יש לנו נשארות פה, ויש לנו רק אישור לאחור וחזרה. 15 חזרות. וקדימה. עוד 1. יופי, צד שני אותו דבר. עכשיו שימו לב, כל מי שבלייב איתי, גב ארוך, לא לכופף את הגב, אני לא רוצה פה. פה, יד עולה, אנחנו נשארות, ורק מרפק נשאר תלוי, והיד מתיישרת לאחור. 15. תודה, תזרוק לך. יופי, עוד 5. עבודה, 15. יופי, צד שני, 12. כן, כן, כן. בואו נעשה כמו שצריך. פה, גבוה, ו-12 לאחור. גב ארוך. פעמיים. עד הסוף, 12. ולהוריד, צד שני, החלפנו, יאללה. אם אנחנו עם משקולות של 5 קילו לפחות, אנחנו מרגישות את העבודה ממש. וגם פה 12. יופי, מסיימות 12 ועוברות צד שני, 10, וסיימנו גבוה, קדימה. נתרכז בספירה, רק 10. 5 מאחורינו, ניישר את היד עד הסוף.
7, 8, 9, אחרון, 10 על אליי, ולהוריד צד שני, וסיימנו את התרגיל הזה גבוה. שמונה, 9, 10, ודי, להוריד ולקחת את הגומייה הקטנה. יאללה, שתו מים. שוב אני אומרת, תנצלו את השיעור, כי אני יודעת שכולכן לא שותות במהלך היום, שפחות. אז יאללה, נשתות. אוקיי. טוב, יאללה, אז אמרתי שיש לנו כוח. כן, נערו קצת את הידיים, מצד לצד. זהו. טוב, בואו נתחיל להעמיס. אנחנו לוקחות ככה, יש לנו פיסוק קצר, אני טיפה לקחתי את עצמי שמאלה, בטן חזקה, יש לנו הרחקה, סקווט, הרחקה, סקווט, הסקווט יהיה פתוח, אוקיי? הרחקה, וזה תמיד יהיה עם נגיעה, הרחקה, נגיעה, פתיחה, חזרה פנימה, הרחקה, פתיחה, ולהרחיק, ולרדת, הרחקה, בדיוק תרגילי חיזוק מעולים, ירקן, יריחן, ישבן, מה נשאר? הרחקה, שימו לב שהגומייה תהיה למטה, מסביב לשוקיים, היא קצת עולה, לא נורא, אין צורך לסדר, אלא אם כן היא ממש מפריעה והתגלגלה, כי אנחנו בעומס על השרירים, אפ, לפתוח, אפ, לפתוח, פעמיים ודי, אפ, לפתוח, אחרון, לפתוח ולזרוק. יאללה, צד שני, אותו הדבר, אני מסדרת קצת, כף אל כף, והתחלנו, אפ, לפתוח, טוב. אפ. עוד 3 כאלה. אפ. לפתוח. פעמיים. אפ. לפתוח. עוד אחד. אפ. ולפתוח. ולנער טיפונת. ממש טיפה. ואנחנו לוקחות, אני לוקחת את עצמי בצד, שתראו, לוקחות את רגל ימין, אחורה, פה, מעבירות משקל, קדימה, מנתקות את הרגל הימנית, אפ, וחזרה. הרגל השמאלית לא זזה, וחזרה. יופי. חזק. יופי. עוד על החלק הזה. עוד 5, 20 בסך הכל. בלי להזיז את הגב. בלי להזיז את הגב. יופי. לסיים, להישאר, כי מה שיש לנו עכשיו זה ניעות קטנות 20 מהירים. Go. up. 10. שריפה. 7, 8, 9, 20, ולחזור לבאר טיפה רגליים, מתה על התרגילים האלה, רגל אחורה, להעביר משקל קדימה, כף אל כף, ואנחנו מתחילות לאט, אחורה וחזרה. כל המטרה פה היא להישאר.
כפופות, רגל אחת, בלי לזוז. רק הרגל האחורית, עולה ויורדת. 20 חזרות. יופי, 10 מאחורינו, קדימה. וקו ארוך. 5. פעמיים. עוד אחד. יופי, להישאר שם, מוכנות, 20, גו! 10. 20, יופי, להרים יד למעלה. טוב מאוד, למעלה. אוקיי, זהו. ידיים על המותניים. פה פיסוק רחב ברגליים. אנחנו יורדות. למטה. פה. ועולות מהר. יורדות ועולות מהר. דווקא בעלייה אני רוצה שנקבץ את הישבה. ולעלות. עכשיו, אנחנו יורדות למטה, ואני רוצה שנוסיף פתיחה, מתיחה החוצה של הברכיים. כמה שאתם יכולות. למתוח. ITB, מי אמרה? קדימה, הפחד הכי גדול שלי. ולרדת למתוח פה ולעלות. לרדת למתוח חזק ולעלות. וירדנו, מתחנו ולעלות. ושוב. שימו לב שהגומייה היא מעל הברכיים. ולמתוח. ועלינו. למתוח. ועלינו. למתוח. ועלינו. עוד פעם. למתוח. עלינו. עוד אחד. למתוח. ועלינו. אנחנו נשארות פה, ואנחנו לוקחות את המזרון, אנחנו יורדות לחלק שני. אוקיי? כוח. קחו איתכם גם את הגליידינג, יש לנו תרגילים עם הגליידינג, ואת כל שאר הציוד כמובן. אני שמה את המים. יאללה. בואו נרד. אנחנו יורדות על הצד. אוקיי. אנחנו יורדות על הצד כשהגומייה עדיין מעל הברכיים. אוקיי? זהו. שוב, עבודת כוח היום, פחות אירובי, יותר כוח דגש על כל שריר היום. אוקיי, אז אנחנו נשארות ככה, אפשר גם לרדת על האמה, אוקיי, פה. את שתי הברכיים קחו פנימה, כמה שיותר פנימה. תפתחו את הרגל העליונה ותישארו פה. תישאר. לשים לב שהגומייה היא מעל הברך, אנחנו נשארות, כף הרגל למטה, זהו. ועכשיו אנחנו נעזרות גם ביד, פתיחה וסגירה. ממש להיעזר ביד. אני רוצה כוח. יופי. ואני רוצה עבודה חזקה על שריר הגלוטוס, על שריר הישובן. נחזק אותו. קרוב לוודאי שנתפצע פחות. אני ממש נעזרת ביד. יחד עם הגומייה. בעצם גם עובדת. יופי, אני לוקחת עוד 5 כאלה. החוצה. החוצה. החוצה, פעמיים. החוצה, עוד אחד. החוצה ולנוח, טוב מאוד. עכשיו אני רוצה שנרחיק טיפה את הרגליים, וניקח את היד העליונה, שימו לב, את היד העליונה אנחנו לוקחות פה. את היד התחתונה אנחנו מחבקות פה, אוקיי? כולם. סבבה? יד תחתונה מחבקת את המותן, יד עליונה פה. ומה שאנחנו עושות, אנחנו עולות עד אישור היד העליונה, ויורדות בחזרה למטה. הופה! 12, גו. אפ. וירד. עד למטה, לאט. אפ.
ליישר, ולרדת. אפ, ולרדת. למי שקשה, תוריד את הרגל העליונה, קדימה או אחורה, לתמיכה. לא קל, אבל זו עבודה. ולרדת. בטח אתן כבר יודעות על מה אנחנו עובדות, יד אחורית. טוב. 10 מאחורינו, עוד 2, ליישר, עד למעלה. וירד, נטרלנו את היד תחתונה. אחרון, ולרדת, לחזור, אוקיי. היד גמורה, הרגליים פה, ואנחנו מתחילות. רגל, שוב, יש לנו 20 חזרות עם היד. קדימה. פה, וחזרה. חזק. בלי לקרוס. עוד 5. אפ, חזרנו. אחרון. ודי, אוקיי, צד שני אותו הדבר, ניתן ליד הזאת לרוח, אנחנו שוכבות על הצד, על האמה, ולוקחות את שתי הברכיים לכיוון החזה, מנתקות את הרגל, ומתחילות לעלות ולרדת בפתיחה של הרגל. ממש צדפה. פה. יופי, 10 מאחורינו. קדימה. עוד 4. פעמיים. עוד 1. יופי, ניתן לרגליים טיפה לנוח, נרחיק אותן. ניקח את היד העליונה פה, היד התחתונה מחבקת, אנחנו יורדות למטה, ואנחנו מתחילות בעלייה וירידה. 12 חזרות, התחלנו. 2 מאחורינו, קדימה. ליישר את היד. 8, יאללה 4. עד הסוף. 2. 3. ומאמץ אחרון, 4, וחוזרות על האמה, 2 ברכיים אלינו, 20, גו, בלי הפסקה. ממש נעזרת ביד, פתיחה, ועוד קצת עם היד. עוד 4 וסיימנו. אחרון. אוקיי, מה אתן אומרות? שנוריד את הגומייה, הגזמנו, יאללה. בואו נוריד את הגומייה. סיימנו עם עבודת משכן קצת. נשתה מים, נניח את הגומייה בצד. אני רוצה בטן. אוקיי. תראו מה אנחנו עושות. אנחנו לוקחות משקולת אחת כבדה. אנחנו עובדות על הבטן. אוקיי? אז אנחנו לוקחות את המשקולת אלינו. פיסוק רחב ברגליים, סתם כדי שנשיג מתיחה. יופי. בטן חזקה ממש. לוקחות את המשקולת, גב ישר.
מה שאני עושה, אני ממש משלבת את אצבעות הידיים במשקולת במצב הזה, אוקיי? אם זה נוח לכם. מפה כל מה שאני עושה זה ליישר ולחזור. ירגיש לנו כתפיים, אבל זו עבודה חזקה על הבטן. אנחנו עושות את זה לאט, 10 חזרות בלבד, לא יותר, אבל אני חייבת לשמור על שרירי הבטן חזקים בהרחקה ובקירוב. ממש לדמות בהרחקה, כאילו מישהו בועט לנו בבטן, להקשות את הבטן, אוקיי? וחזרה. 5. וחזרנו, בלי להרים את הכתפיים. עד הסוף. פעמיים. עוד אחד. יופי. עכשיו, מפה אנחנו נשארות, לוקחות צעד אחד, חזרנו. צעד שני, חזרנו. שמות לב, אני לא זזה עם פלג גוף תחתון ואמצע. רק עליון. מצד לצד, אלכסונים. מבט קדימה. ראש לא זז. גב ישר. עוד אחד כל צד. ובלי מנוחה עוזרות לתרגיל הראשון. הרחקה איטית וחזרה. הרחקה וחזרה. לנשום. לא משנה איך. עוד 4. חזרנו. אישור מלא של הידיים. פעמיים. יופי, עוד אחד. ושוב מצד לצד. פה. חזרנו. צד שני. עבודה. באוטומט. קדימה. צד שני. יופי. בטן חזקה. לא זזה. עוד 3 כאלה. כל צד. יופי. ודי, אוקיי. לנער טיפה את הידיים, ואנחנו עוברות למצב הזה. ויש לנו משקולת בידיים. מה אנחנו עושות? עדיין עבודת בטן. אנחנו לוקחות, אני אקח את עצמי טיפה אחורה שתראו, אנחנו לוקחות את המשקולת בידיים פה ככה, אוקיי? ואנחנו יורדות למטה למזרון. אוקיי? זהו. יופי. אוקיי. עכשיו אנחנו מיישרות את רגל ימין. רק את ימין. מיישרות. עולות למעלה. פה. ויורדות למטה. משקולת בידיים, המשקולת לא נוגעת בבטן בכלל, עולות יורדות 10 חזרות ואז מחליפות צד שלי. קדימה. גו. פה. וחזרנו. ולרדת. למעלה. רגל יורדת יחד עם שאר הגוף. 6 מאחורינו. פעם. אחרון. וירדנו. החלפנו. שימו לב לא לגלוש אחורה. התחלנו. גו. אפ. וירד. אפ.
וירד. ורגע, מרגישות את העבודה, יש לנו עומס פה עם המשקולת. תרגיל חדש, ו6 מאחורינו, לאט, ירדנו. עוד 1, 10, ו10, ירדנו למטה, כופפנו את שתי הרגליים, לקחנו את המשקולת והשארנו את הידיים למעלה. אוקיי, ידיים למעלה ישרות מעל העיניים, אנחנו עם משקולת אחת בלבד, כי עבדנו יפה על יד אחורית בכמה תרגילים, אנחנו לוקחות את המשקולת מאחורי הראש לכפיפה ומיישרות את הידיים. לכופף וליישר. המשקולת לא נוגעת בראש, לא נוגעת בקודקוד, המרפקים נשארים באוויר באותו מקום, רק כפיפה ואישור. יד אחורית, תרגיל לא קשה כי יש לנו רק משקולת אחת. שימו לב, גב תחתון קרוב למזרון, לשמור על הקשת הטבעית. למי שיש קשת גדולה לקחת רגל אחת על הרגל השנייה. יופי. 15 חזרות, ליישר את הידיים עד הסוף, עוד 4 כאלה, לפי סתירה שלי. קדימה, 3. פעמיים. עוד 1. אוקיי, ואנחנו נשארות רק עם יד ימין, משקולת ביד. קח לי את הרגליים כפופות. זהו. פה, אוקיי? יד שנייה, פתוחה, הצידה. 2 רגליים, בואו ניישר אותם, יהיה לנו יותר קל, כי מה שאנחנו עושות זה רק עלייה פה וחזרה, אלכסון. למעלה, פה וחזרה, 10 חזרות. גו. וחזרה, יד ישרה. וחזרה. וחזרה. וחזרנו עוד 4. אפ. וממש סיבוב הצידה. פעמיים. אפ. וחזרנו עוד 1. אפ. וחזרנו להוריד את היד, להעביר ליד השנייה, לפתוח את היד שעבדה הצידה, להרים את היד הזאת עם המשקולת. אם קשה אנחנו נקופף קצת, הכל טוב. ואנחנו מתחילות 10 חזרות גו. אפ. וירדנו. ניתקנו כתפיים, ניתקנו שכבות ועשינו חצי פנייה ימינה. וליד הפתוחה הצידה. 5 מאחורינו. גו. עוד 3. אפ. עוד 1. אפ. יופי. להחזיק את המשקולת, לכופף רגליים, ואנחנו מתחילות סט שני, יד אחורית, קדימה. לאחור וחזרה. זה לא פירמידה יורדת, זה עדיין 15 חזרות. ואחורה ולחזור. שרירים רועדים, טוב מאוד. 10 מאחורינו, עוד 5. שתי ידיים. עוד 1 אחרון. ודי. אוקיי, אנחנו נשארות עם הידיים והמשקולת פה למעלה. עולות 1, 2 וחוזרות. הידיים נשארות למעלה, הן רק יורדות פעם אחת לכיוון הברכיים, 1, פעם שנייה לכיוון הברכיים, וחזרנו למטה. 12 חזרות, גו. 1, 2, וחזרנו. 1, ממש לכווץ את שרירי הבטן. 1, 2, וחזרנו. אני מוציאה אוויר בעלייה.
5 מאחורינו. 8. עוד פעמיים. חזרנו, אחרון. 1, 2, חזרנו, יד אחורית, סט שלישי, וסיימנו, שכמות במקום, גו, 15, ישב עד הסוף. עשר. פעמיים. אחרון. יופי, ולעלות למעלה. אנחנו נשארות עם המשקולת. ידיים פה, אני יודעת, הידיים גמורות, רגליים. במצב הזה אנחנו לקראת סיום, לפני מתיחות. בואו ניקח מצד לצד. 20, התחלנו, אבל זה צריך להיות מהיר. גו. ו... 10 מאחורינו, קדימה. עוד 5. אחרון. וסיימנו להעיף את המשקולת. שתו מים. היה לנו אחלה תרגילים. סיימו את הבקבוק עד סוף האימון. אוקיי, יאללה, אנחנו ממשיכות, ואני רוצה את הגליידינג. לקחתם, נכון? לידכם. רק אחד, לא צריך יותר. מה אני עושה? אנחנו עוברות לעמידת 6, סדרו את עצמכם. אוקיי. עמידת 6, אבל כדי שהגליידינג לא יתקל במזרון, אני פשוט נמצאת עם ברכיים ממש רק בקצה, אוקיי? של המזרון. בסדר? יאללה, אני רואה את כולכם, תרגנו. יופי, ידיים בטן. זהו. מה שאנחנו עושות, אוקיי, אתם יודעות מה? אני אתחיל עם הרגל השנייה. זהו. מה שאנחנו עושות פה, אנחנו לוקחות שתי הידיים בקצה של המזרון, רגל שמאל או ימין, לא משנה, עם הגליידינג מקדימה, אוקיי? הרגל האחורית מתוחה. ואז מה שאנחנו עושות, אנחנו לוקחות את הרגל עם הגלייד ומרחיקות אותה הצידה, יד נפתחת פה, וחוזרות. זה כל הסיפור, אוקיי? אני אעשה את זה איתכם 8 חזרות, לא יותר מדי, ממש לאט. גו. הצידה להרים פה, ולחזור. ולחזור. וחזרה. וחזרה. וחזרנו. עוד פעם. חזרה. עוד אחד. הצידה להרים את היד. וחזרנו פה. אוקיי. יאללה. צד שני. אותו הדבר. רגל קדימה. רגל שנייה. מתוחה. אחורה. אנחנו מעבירות את הגלייד. וחוזרות. פה. וחוזרות. וחזרה. חזרה. פעמיים. חזרה. עוד אחד. וחזרה. ולהניח
ברכיים. טוב מאוד. אוקיי, זה תרגיל אחד. יש לנו עוד תרגיל, ואז אנחנו מסיימות ונתיבות. מה שאנחנו עושות, אנחנו חוזרות על התרגיל הזה, תראו איך הדופק עלה, או שרק לי. אנחנו חוזרות על התרגיל הזה, עם ניתוק של הרגל. איך זה עובד? אני מראה לכם אותו צד כדי שתראו, אוקיי? פה. לוקחת את עצמי למעלה, מנתקת. פה. חוזרת לפה. מנתקת. פה. וחוזרת תוך כדי, מנתקת את הרגל השנייה. 8 חזרות. מאמץ אחרון, מבטיחה וסיימנו. אתם לא מבינות מה זה עושה לבטן. 8 כל אחת, יחד. איתי או עם עצמה. גו. פה, מתוח. וחזרה. מתוח. וחזרה. מתוח. וחזרנו. להרים את הרגל. עוד 3. תרגיל אתגר. אפ. אחרון. אפ. וסיימנו צד. צד שני. אותו הדבר. בדיוק. ידיים. התחלנו. גו. על הצד. ולחזור להרים. על הצד. ולחזור להרים את הרגל השנייה. היא יכולה גם להיות כפופה. ולחזור, קרקס. 5. פעמיים. אחרון. ואפשר לסלק. ואפשר לקחת את המזרון אלינו. ולקחת את הברכיים. ואפשר לרדת. יואו! אלופות! יאללה. וואי, הדופק למעלה. זהו. להישאר, להוריד את הראש. ידיים לצידי הרגליים. כפות ידיים לכיוון התקרה. ולנשום עמוק. אל תוך השרירים. ממש לשבת על העקבים. לקחת את שתי הידיים קדימה. לתת להם קצת לנוח. קצת שני עם הראש. לעלות טיפה למעלה, לקחת את רגל שמאל קדימה, רגל ימין אחורה, פה. יופי, זהו, לשבת. אפשר לרדת. פתיחה מעולה. עוד קצת. תדבר איתו, אני לא יכולה לענות. ולעלות, להישאר. ישבן, צמוד למזרון. קרוב ממש. להישאר עוד. ולקחת את הרגל השנייה, אותו הדבר, להעביר אותה קדימה, פה, ולרדת. קודם להישאר פה, להרגיש מתיחה.
לא להאמין מה קורה בשנה, איך מסתגלים לכל מצב. אם גיא היה מפריע לי, היום הוא עונה לטלפונים ואומר, אמא באימון, רוצה להשאיר הודעה? לרדת נמוך. כן, כן. יופי. לעלות, יישאר עם הישבן צמוד. אני מעבירה טיפה משקל קדימה כדי להרגיש את המקרבים. ואנחנו במצב הזה, אליי. שתי ידיים עוברות קדימה, הרבה ישבן היה לנו. נמוך. מתיחות גם למי שרצה הבוקר. נצלו את זה. לעלות יד על ברך נגדית ולמתוח. בצד שני אותו הדבר. וידיים עולות למעלה, בואו נמתח ידיים. כמה עבדנו על יד אחורית היום. צד שני אותו הדבר. והצידה. צד שני. למתוח. ידיים אחורה, לשלב אצבעות להרים. גבוה. לסובב כתפיים, רגל אחורה, רגל קדימה, להישאל לאחור. יום, מריחות את הקפה. ולהעביר משקל קדימה, נסו להחזיק את כף הרגל והיד השנייה עליה, על השעון, ולרדת נמוך ממש, ולהחזיק במתיחה הזאת. ולעלות צד שני אותו הדבר, רגל אחורה, להישאל. ולהעביר משקל קדימה, יד על הכרית, יד שנייה עליה, ולרדת נמוך. ולעלות. כף רגליים על הרצפה, פה. איך אני שמחה שאתן מתאמנות איתי. ידיים, ליישר רגליים, ולעלות עד למעלה. שבת שלום, תעשו הקלטה, ותהיו טובות. יאללה ביי.